נלמד ביחד את השיחה בליקוטי שיחות חלק כ', נוח, ב'. בפרשתנו מדובר בנוגע למבול. פרק ט', פסוק כט', נאמר: "והיו כל ימי נוח תשע מאות שנה וחמישים שנה וימות". במדרש רבא מבואר שלמעשה נוח חי תשע מאות חמישים ואחת שנה. מה ההוכחה לכך? מכיוון שהפסוק אומר לפני זה שבנוח בן שש מאות שנה והמבול היה" משמע שהמבול היה אחרי שש מאות שנה, כי לאחר המבול נאמר "ויהי באחת ושש מאות שנה חרבו המים". ובסוף הפרשה כתוב "ויכין נוח אחר המבול שלוש מאות וחמישים שנה". אם כן, יוצא שהמספר 951 כי אם בגיל 600 היה המבול המבול הייתה שנה ולאחר מכן הוא חי עוד 350 שנה אז מספר ימי חייו 951 מה כתוב בתורה ויהי כל ימי נוח 900 שנה ו50 שנה וימות אומר המדרש רבה עונה על השאלה הזאת ששנת המבול לא עולה למניין שנותיו של נוח ומדוע? מכיוון שזה היה שנה של צרה, לכן זה לא נמנע. כלומר, לפי דברי המדרש רבה, בעצם נוח חי 951 שנה, התורה אומרת 950 כי שנת המבול לא נמנע. השאלה הזאתי והביאור של המדרש רש"י לא מבאר את הדברים, זו שאלה בולטת בפשוטו של מקרא, כשמסתכלים על הפסוקים ועל מספר השנים, מיד מגיעים למסקנה שהוא חי 951 שנה. מה נאמר שרש"י סובר כדעת המדרש ששנת המבול אינה עולה מן המניין? זה חידוש, חידוש גדול. רש"י היה צריך להגיד את זה בפירוש, בפרט שמחשבים רואים בפירוש זה 951. היה רש"י צריך לומר את זה בפירוש? מזה שרש"י לא אומר את זה, חייבים לומר שיש כאן הסבר אחר לפי דברי רש"י, איך מסתדר שנוח חי 951 והתורה אומרת 950. היה אפשר לתרץ אולי שרש"י יפרש מה כוונה בתורה ונוח בן 600 שנה, שאין הכוונה 600 שנה מלאים, הכוונה לומר שהוא רק נכנס לשנת ה-600. למה אי אפשר לומר את זה? כי רש"י כבר פירש לעיל בפרק ז' פסוק ד' צא וחשוב שנותיו של מתושלח ותמצא שהם קלים בשנת 600 לחיי נוח. כלומר, מתושלח חי סך הכל 969 שנה. הוא היה בין 187 כשהוא הוליד את למך. ולמך היה בין 182 שהוא הוליד את נוח. אם כך, יוצא לנו 600 שנה שנוח היה חי, נוסיף עוד את ה-182 ו-187, סך הכל יצא את 969, ומתושלח מת לפני המבול. נמצא שמה שכתוב בשנת 600 שנה לחיי נוח זה אחרי שכבר מלאו לנוח 600 שנה ולפי זה יוצא מסתדר איך מטושלח חי 969 זה התורה מציינת 600 ועוד המאה ה-87 ומאה ה-82 ביחד יוצא 969 אז אם כן, אי אפשר לומר שכוונת הדברים שהתורה מדברת שנוח היה בן 600 שנה, כוונת הדברים לתחילת השנה. כי לפי מספר שנותיו של מותו שלח, נמצא זה 969 שנה. מסביר הרבה שלפי פשוטו של מקרא, הקושייה מעיקרה ליטה. מדוע? שהתורה מציינת גיל של בן אדם מלבד משה רבנו שהתורה אומרת באופן ברור בין 120 שנה אנוכי היום ששם הכוונה לומר שמלאו מספר שנותיו מיום ליום כוונת התורה בכל שאר המקומות שהתורה מזכירה מספר שנים זה הכוונה לומר לגיל שהוא בערך מה הכוונה ייתכן שהוא נכנס כבר לשנה של אחרי זה אבל עדיין לא הגיע למחצית השנה כי אנחנו הולכים לפי הרוב כל זמן שלא עבר רוב שנה זה עדיין לא נחשב שנה או להפך כל זמן שלא מלא לו שנה מלאה אבל מכיוון שעבר כבר יותר מחצי זה נחשב כביכול שהוא הגיע זאת אומרת אנחנו הולכים לפי הרוב לפעמים התורה מונה אדם שעבר חצי שנה לפני שמלאו לו כמו שכבר מלאו לו ולפעמים אם עבר לו פחות מחצי שנה אנחנו כבר מונים אותו על סמך השנה הבאה. כלומר התורה משחקת בחצי שנה, אם זה פחות מחצי שנה אז זה יכול להיות שנה לפני זה, אם זה יותר מחצי שנה אפשר לקרוא לזה כבר לשנה של אחרי זה. לפי זה, כשהתורה אומרת ב-600-600 שנה לחיי נוח, כוונת התורה 599 ויותר משישה חודשים, וזה הכוונה בנוח בן 600 שנה. ואחרי המבול, שהמבול היה שנה שלימה נוח חי עוד 349 שנה ועוד חצי שנה, יותר משישה חודשים. בסך הכל זה 950 ומשהו, פחות מחצי שנה, וזה לא נחשב כשנה, אנחנו הולכים לפי הרוב. מכיוון שהוא חי 950 שנה ועוד משהו, אבל לא 950 ויותר מחצי, לכן השנה, התורה קוראת לזה 950. ולפי האמור יש לומר שגם לגבי מטושלח שהתורה אומרת שמספר שנותיו 969 זה לא 969 שנים שלימות זה 968 ויותר מחצי שנה לפי הביאור הזה שהוא מסתדר מאוד בפשוטו של מקרא והוא גם מובן והגיוני יתורץ עוד שאלה רש"י כותב בדור ההפלגה בפרשתנו אמרו דור ההפלגה אמרו אחת לאלף ותרנ"ו שנה הרקיע מתמוטט, כמו שהיה בימי המבול. כלומר, פעם ב-1656 שנה זה קורה. איך הגיעו למספר הזה, איך רש"ם הביא את המספר הזה? זה סך הכל ששנות הולדותם של הדורות מאדם ועד נוח. לכאורה, מסתבר הרי שבמספר השנים ישנם עודפים שלא נמנו, ימים, שבועות, חודשים. לא מסתבר לומר שכל העשרה דורות יום הולדותם היה שווה זאת אומרת כל אחד נולד וממש הבנו שנולד נולד בדיוק באותו יום בבירור שזה היה לא באותו זמן ממש אם כן יש כאן עודפים שמצטרפים ליותר מאשר שנה לפחות אז לכאורה אין פה 1656 יש פה 1657 שנה כי ברור שכל פעם היה עוד כמה חודשים שהתורה מונה זה לא לימים כי אף אחד לא נולד בדיוק באותו יום הולדת שהתורה אומרת שאביו באותו יום הולדת שהוא נהיה בגיל מסוים באותו יום נולד בנו ברור שהיה פה עודפים של חודשים אבל לפי היסוד שאמרנו זה מובן סביר להניח שכמו שהיו דורות שאצלם היה עודף של ימים שלא נמנו במספר השנים הכתוב בתורה כלומר שכתבו מספר שנים של אדם והוא היה כבר כמה חודשים קדימה ככה היו דורות שהפוך היה חיסרון הפוך ובכל זאת אנחנו מונים את זה כמו שנה שלמה כי סך הכל פחות או יותר העודפים והחסרונות פעם זה פחות חצי שנה פעם זה יותר מחצי שנה לכיוון השני זאת אומרת התורה משחקת בגיל מסוים כל זמן שלא עבר החצי שנה אז אפשר לקרוא לו עדיין פחות שנה שעבר החצי שנה אז ודאי שהוא כבר נקרא על שם המספר הבא ולאידך לפעמים שהוא פחות קוראים לו על השם המספר הבא ומכיוון שהעודפים הם פחות או יותר שווים לכן התורה מונה ואומרת אלף תרו שנה כי המשחק הזה של פחות מחצי שנה נחשב כמספר אחד בשנה. בפנימיות העניינים יש פה דבר מעניין מלבד זה שהתורה רצתה להגיד לנו את הציון של הדורות שנדע את הידיעה הכללית את הסיכום הכללי של מספר השנים שמתאימות למספר שנות ימות עולם כלומר לא מדברים איתנו כשנדע פחות או יותר את המספר זה יכול להיות שנה בתוך שנה לכאן ולכאן עד חצי שנה יש כאן עניין פנימי, מדוע התורה מדגישה לנו את ציון מניין שנות העולם, כי ככה אנחנו יודעים את ציון, מש... ציון מספר שנות העולם. הדברים יובנו בהקדים דברי המדרש, מובא במדרש שאחד מהמעלות של עם ישראל שמנה אקילס שהיה גוי, הוא אמר אני רוצה להתגייר, מדוע? כי הקטן שבהם יודע כמה יש משנברא העולם. מכיוון שאקילס שרצה להתגייר, זה הביא אותו לידי רצון להתגייר, שמה? שעם ישראל אפילו הקטן שבהם יודע את מספר השנים יש פה איזה חוכמה שקשורה עם דת ישראל מה החוכמה שקשורה פה עם דת ישראל? הסבר הדברים האמונה בחידוש העולם שהעולם נברא זה אחד מהיסודות כמו שהרמבן כותב שורש האמונה שיהודי מאמין שהעולם הוא לא קדמון כי מי שחושב שהעולם הוא קדמון הוא כופר בעיקר אבל באמונה הזאת יש מספר דרגות. יש אדם שמאמין באמונה שלמה שהעולם באמת לא קדמון, אבל חסר לו הבהירות. הוא אומר, אני מאמין, העולם נברא, רק כאשר הקדוש ברוך הוא קדמון. אבל יש אדם שיודע ורואה את הדברים, ואינו לא דומה שמיעה לראייה. כשאדם שומע את הדברים, זה לגמרי לא דומה כשהדברים מתעמתים שהוא רואה. אקילס אומר, הקטן שבעם ישראל יודע כמה זמן עבר משנברא העולם, זה לא אמונה, זה אצלו מתוך ידיעה ברורה, הוא יודע את הזמן המדויק שבו השם ברא את העולם, הוא יודע את מספר הדורות, הוא יודע כמה כל אחד חי, והתורה לכן מפרטת לנו את הדברים שנדע באופן ברור, את מספר השנים ואת מספר השנים לשנות העולם, כדי שנדע באופן ברור מתי העולם נברא כדי שאפילו הקטן שבישראל יהיה לו ידיעה ברורה בהבנה ברורה, בראייה ברורה, את האמונה שהעולם הוא נברא ולא קדמון. עד כאן סיכום השיחה מה שהרבי דיבר זו שיחה מאוד מעניינת שמדברת על שאלה בולטת מדוע רש"י לא אומרת. זה מעניין שהשיחה הזאת נלקטה ממכתבים שהרבי כתב ליהודי ששאל בעניין הזה וזה אחד מהמקומות היחידים בלקוטי שיחות שיש שיחה שהיא באה ממכתבים של הרבי